תהום הפה, שחור בורות עיניים שיבשו, צעקה אילמת של תינוקת שאיבדה את רכותה. נלקחה וננטשה באותו הרגע, באותה דקה, והשכחה מעיין האושר, ארס צפה מטפטף לתוך אותה מכה. זרה, זרה, זרה מורה, זר, רק אותה, רק אותה, רק אותה, רק אותה, רק אותה. וכשיצא עשן, עשן שחור מנחיריה, מכל חוריה, מלפנים, מהצדדים, מאחוריה, ולא הבחין בין דורשי שלומה ובין דורשיה. ולא היה בה מום, חוץ מהפצע בליבה. חבושה מכף רגל עד ראשה, מלופפת מפגרה, מדם, סורגי בד בינה ובין עולם. ולא היה במום, במומיה, חוץ מהפצע בליבה. והבדים כבר מתייבשים, ומבטה חלול פונה אל הקרשים. תביא לי עובדות, תביא. לא עצירות, מועקת לב, כפות רגליים, נשימה, הקאות, שוקיים, או צמרמורת, הזיות, ירחיים. הוכחות בלבד, נקודה. לא סודות, לא סתירות, ולא חידות. ראיות ממוספרות ומתויקות תביא לי. רק עובדות. לאחת קראתי צעקה אילמת, בגלל הפה והעיניים. לשנייה מומיה, בגלל התחבושות. ולשלישית, למייבבת, אין לי שם. דווקא ליחידה שמתקשרת, לבחיינית הקטנה עם הכאב והדם, אין שם. אז אולי אני פשוט אקרא לה מופקרת. No more bullshit, היא סימנה בשפתה והוסיפה. עייפתי מלהיות סוהרת בממלכת דמדומים, אבל לא תקבלי מפתח, כל עוד את מתחזה לעיוורת, בורחת ממראות איומים. חוקי המשחק השתנו, והחוק הוא שאין משחקים. תצטרכי לחבר נקודות ולהסתכל לתמונה בפרטים. כי בזמן שהזיכרון בשפל, תזרום לנקיקים השממה, ואם אי פעם תחליטי לסלוח, כדאי שתדעי על מה. כשתפסה אותי מאחור כמו צוות ההבנה, והכריחה אותי להסתכל בפרצוף למרמה, קיללתי אותו בכללה הכי איומה. ואז, המייבבת בלי קול, עם העיניים היבשות והתחבושות, עצמה את העיניים לרגע ולקחה נשימה, שסדקה את החומה דרכה פרץ הבכי שחיכה 60 שנה. והארץ בסדר מופתי, ואור על פני תהום, ורוחו אינה מרחפת היום. וחוץ מליבת הסיפור, הכל נופל למקום, וברור שלא היה זה חלום. בלהות כבר לא מתייצב פה, כאב הלך לדרכו, שניהם הביאו השלמה עד הלום. פניה פונות מעלה, שולחת חיוך לעולם,
כאילו איננה יודעת שזאת רק התחלת הדרך לשלום. פגשתי אותי בחלום, בת 16, רזה, עצובה, שפוכה על החול, בקושי נושמת. מה את צריכה? שאלתי. נקמה, היא ענתה. מה שמתיש אותי זה חוסר המס. אין לי כבר כוח לבלוע את הכעס, אני צריכה נקמה. ואיך ננקום? שאלתי. נכתוב, היא אמרה, נכתוב. אל תיפי לי ואל תמחקי לי, תני לי לכתוב. כזר, זרה זרה, זרה מורה, זרה רק אותה. לא רק אותה. אבינו מלכנו, חננו ואל תעננו, כי יש בנו מעשים. עשה עמנו חסד, ואל תבקש רחמים. תצלה בשקט, וצא לנו מהחיים. אנחנו כבר נושיענו. חיפשתי קללה. חיפשתי קללה מיוחדת במינה, מרגיעת נשימה, מקיפה ומדויקת, נכונה ואמינה לבן זונה. זה לא שלא מצאתי. אין! כל החיים חופרת, כל החיים עוברת, כל החיים רואה, כל החיים עיוורת. הכל היה כתוב, מודפס, רווחים בין השורות, פיסוק, דגשים, חזרות. כל החיים חופרת, כל החיים נוברת, יודעת, לא יודעת, כל החיים עוצרת. הדרך עצובה, כולה חצת שפוך, הסרט גזור, היא סובבה את השלט הפוך. כל החיים חופרת, כל החיים נוברת, כל החיים רואה, כל החיים עיוורת. כל החיים קוברת, כל החיים שומרת, הכל היה אחרת. אם לא הייתה עיוורת. חתכתי את הענף שטיפס על הגג, ועכשיו העץ שלי עקום. ניסרתי את הענף שהרס את הגג, ואין אפשרות לשיקום. סליחה, הוא כתב לפני הבריחה. ולא ידענו על מה צריך לסלוח. סליחה, הוא רמז לפני הנפיחה, והצפין עוד חידה אחת במוח. What took you so long? לא מצאת חגורה? לא הייתה עוד מדורה? נגמרו התינוקות? לא היו כבר מתוקות? What took you so long? לא תהיה סליחה, לא מכילה, ולא יהיה שלום. הידיעה שהממה, החיימה ששרפה, התשישות שסיממה, עד שהגוף לא ידע כבר איך לכעוס, למרות שידע על מה. כחול הוא צבע בשבילי. כן, תמיד אמרתי הוא שלי, אבל עכשיו הכל שולי, כי עכשיו כחול נשפך עליי. נשפך עליי מדלי. כחול הוא צבע בשבילי, כן. תמיד אמרתי הוא שלי, אבל עכשיו הכל שולי, כי עכשיו כחול נשפך עליי, נשפך עליי מדלי. דמייני כדור כחול שקופץ עד לשמיים.
דמייני עץ אלון עם מחטים של אורן. דמייני חתלתול מנמנם על יד כלב זאב. דמייני טן, שהוא חמור עם קרניים, הוא רע והוא רעב. ועכשיו, דמייני שהוא אבא שלך. פתאום קם אדם בבוקר, מבחין במרמה, אבל לא מבין את הרוע. פתאום קם אדם בבוקר, מבין את חייו ורוצה לגבוה. כל מה שעשית, אני עשיתי טוב יותר. וזה כולל הזנחה, נטישה, בריחה, שכחה, הדחקה ומחיקה. הבוקר, כשהצמיגות בגרון התמססה קצת, והבלוק על החזה נסדק, לקחתי נשימה. וידעתי שהצמיגות עוד תחזור ואולי תתרבה, הבלוק ודאי יתהדק ויתרבה. אך הבחנתי שזה אני, וגם זה, וגם זה אני. אז הבוקר שאפתי חיוך, ונשפתי לרווחה, למרות, ואולי בגלל, שגם זה זמני. בך בחרנו מכל האבות ללמוד לאהוב, לגדול. אותך בחרנו מכל האבות שלמד אותנו לבטוח בעולם הגדול. בך בחרנו מכל האבות שתתמוך כשניפול. לך בחרנו מכל האבות להושיט יד כשכבד העול. זהו לא שיר על שוקת ריקה ולא על שוקת שבורה. זה שיר על שוקת עם ערס, רעל מוצפן. שיר על סוד, כי אתה בחרת בנו לבגוד. בך בחרנו מכל האבות ללמוד לאהוב ולגדול. אותך בחרנו מכל האבות שלמדנו לבטוח בעולם הגדול. לך בחרנו מכל האבות שתתמוך כשניפול. לך בחרנו מכל האבות להושיט יד כשכבד העול. אז עכשיו, כשהכל עלה וצף, האם תזכי באיזה פרס? כבר לא תפחדי בחושך? או באור? תסעי עם רגל על דוושת הגז? במקום המעצור? תראי בחתלתול חתול ולא נמר רעב? כי אם לא, אז בינתיים הזכייה שלך מסתכמת בכאב. יכול להיות שאצטרך להתפרק לחלקים ולהרכיב מחדש קצת אחרת. יכול להיות שזה הזמן, למרות שהשעה מאוחרת. אם היית שואלת אותי לפני המפץ, לא את זה הייתי בוחרת. אבל אז גם לא ידעתי שאני לא אישה משוחררת. חבל על מי שסופגים את החומצה שהייתה מיועדת לך, שאת ליבם פילח החץ עליו היה כתוב שמך, שמשלמים את החוב שמרחת, חוב שלא היה נמחק, גם אם היה מתגלה לפני שברחת. בשקט אחרי הסערה,
היסוס ציפורים נבלע בדממת ענפים מוטלים בכבדות על דרך בוצית ושמיכה, זרועת אבנים והשפעה. ואוויר זך, צלול, סומך בדרכו הצנועה כאומר, פרסי ראותייך, הרימי עינייך, הביטי לאופק, והאזי צעד ראשון, כי את שלמה. שוב בוקעים עלי הנופר, עיגולים עיגולים כובשים את המים. יום עבודה, יום מנוחה, יום. שוב האביב, הקיץ יגיע, ופריחת הנופר תפרוץ. כאילו כלום לא קרה, כאילו תמונת חיי לא התרסקה. אפשר לסמוך עליו, אמי אמרה, וזה בשבילה העיקר. לסמוך עליו כשלוהט, כשקר, כשהכל מסביב מנוכר. בעיניים עצומות היא שמחה עליו, ושילמה מחיר יקר. הוא עבד בשביל שניים, למען הכלל. היה אדם מצפוני. התרעם על בזבוז, מחל, עוול. נלהב, כל אני. אדם עם ראש, אוטודידקט. איש מאוד רציני. הגיע בזמן, לא עשה קיצורים. הוא היה אדם מצפוני. על שלושה דברים קצרה נפשי מלסלוח. על המרמה, על הרוע ועל גניבת האמונה. הגיע הזמן להפסיק לילל, לבעוט, להניף אגרופים, לחרחר, לגדף, לשבור את הכלים, להתקרנף, לעשות פרצופים. מה שעד זה בסדר, וזהו קו הזינוק. תתמתחי, קחי אוויר, אל תחכי לעירייה. מספיק עם הפינוק. חומות יריחו נפלו בסיבוב השביעי, ואת עשית בקושי שניים. אם אני זוכרת טוב את הסיפור, בני ישראל לא התיחו ראשם בחומה, או שמו נפשם על כף המאזניים. הם גם לא רצו, אלא הלכו בעצלתיים. מאמינים שגם אם הדרך סיבובית, ואולי דווקא בגלל, אבני החומה ייפלו אפיים, והתמונה תתבהר מול העיניים. רק אז, כשיגיעו אל השור, הם יחזו בו בקרניים. פגשתי אותי על הדשא, יחפה, רכה, נינוחה, בסמלת סחורה אוורירית, והלובן זהוב וקסום בשמש אחר הצהריים, וקרובות אנחנו מחייכות אחת אל השנייה, עמוק בתוך העיניים. חשבתי שהצלחתי, פעם אחת ולתמיד, להרגיע, או אפילו לשנות, את זזיתי מה עשיתי. שהחיבוק, החיוך והמילים המלטפות חלחלו, והיא נושמת סדיר. אך הבוקר, כשאת זזית אחזה בי, ועיני מה עשיתי השתקפו, יורקות פחד, זולגות כלימה, ולא ידעתי ממה ועל מה, הבנתי שלא אצליח לשנות אותה, ולא אוכל להשמידה. אז כשאגיע אליה, והיא שוב תרגע, אני פשוט אשב ואנשום איתה, למרות שידע, שלא יהיה פעם אחת ולתמיד, אלא אם כן, אכתוב אגדה.